טוב, היום אנחנו נמשיך בעזרת השם פרק מ"ג, חומש בראשית, נלמד על המפגש השני של יוסף והאחים. אומרת התורה, וירא יוסף איתם את בנימין, ויאמר לאשר על ביתו, הבא את האנשים הביתה. יוסף רואה את בנימין עם האחים, הוא אומר למנשה, הבן שלו, היה סך הכל בן 9, הוא אומר לו, תביא את האנשים הביתה, כלומר הם היו בשער המלך, הוא אומר לו, תכניס אותם בפנים, וטבוח טבח, תשחט בכשרות את הבהמות, ואכן, תכין להם את הבהמות, תנקה את גיד הנשה בפניהם, תכסה את הדם, תעשה מליחה, כל שאר הכנת התבשילים, שהם יראו שזה בכשרות מלאה. כי איתי יאכלו האנשים בצהריים. יוסף רצה לראות, לבחון אותם, האם הם מקיימים בבנימין או לא. אז הוא אומר, הם יאכלו איתי בצהריים, זה היה ערב שבת. מה הכוונה בצהריים? הכוונה בסעודה הראשונה של היום, שהיא לפני הצהריים, כמו דרך השרים שהם טרודים בזה, אז הם לא אוכלים ארוחת בוקר מוקדם, אז הם אוכלים קצת יותר מאוחר. בזמנם לא היו אוכלים 3 ארוחות ביום כמו שאנחנו אוכלים, בוקר, צהריים, ערב. היו אוכלים בוקר וערב. אבל השרים החשובים היו אוכלים כזה, ארוחת בוצר קוראים לזה, כן? זה כזה בין הבוקר לצהריים, זה היה הסעודה, זה הכוונה בצהריים. ויעש האיש כאשר אמר יוסף, בקיצור, מנשה מכין, הוא אומר לטבחים להתכונן, הם מכינים את הדברים, ויבא האיש את האנשים בית היוסף. הוא מכניס אותם, מנשה מכניס אותם לתוך הארמון של יוסף. למה הכינו את זה בבית יוסף ולא בבית פרעה? כי אצל יוסף הכל היה בכשרות. ויראו האנשים כי הובאו בית יוסף, ואמרו על דבר הכסף השב באמתחותינו בתחילה, אנחנו מובאים להתגולל עלינו. הם רואים שהם מכניסים אותם לבית יוסף, הם אומרים כנראה זה בגלל הכסף שהטמינו לנו בעסקים כשיצאנו ממצרים בפעם הקודמת. אז עכשיו הם באים להתגולל עלינו, אנחנו מובאים למאסר, להתנפל עלינו ולקחת אותנו לעבדים. בזמנם העונש של הגנבים היה להיות עבדים. הראיה שהם לא קראו לנו לבדנו, אלא לקחו גם את החמורים. זה מה שהם אומרים, אותנו ואת חמורנו. מה, הם דואגים לחמורים? אמרו, אם לא היו באים לקחת אותנו לעבדים, היו משאירים את החמורים בחנייה. מה זה שהם לוקחים את החמורים? זהו, לקחו את כל מה שיש לנו, את הרכוש שלנו. הם דאגו איך יגיע הבר לבית יעקב, לכל המשפחה שלהם, למשפחות שלהם, איך יגיע לשם המזון. והגשו אל האיש אשר על בית יוסף. אז הם ניגשים למנשה, מתחילים לדבר איתו, וידברו אל הפתח הבית. לפני שהם נכנסים, הם לא רצו שישמעו אותם אחרים, והם עמדו ליד המזוזה, שם כתוב על המזוזה שין ד' י', אותיות האלה זה שם השם שהוא שומר על האדם, ויעקב אמר להם, אל שדי יברך אתכם ויתן לכם רחמים לפני האיש. אז עכשיו הם עמדו ליד האותיות שדי, מי שאמר לעולמו די, ושם הם התחננו ורצו להזכיר את זכותו של יעקב, והם מדברים למנשה. ועוד הם אמרו, אם יאסרו אותנו, אחרי זה נתחיל לדבר, זה כבר לא שווה. כל החוכמה היא לדבר לפני שאוסרים אותך, תתקוף לפני שמתקיפים אותך, ככה אתה יוצא זכאי. אמר לי אחד פעם שהוא לקח רכב מחברת השכרה, בקיצור, הוא בא לפתוח את החלון, החלון קורס לו בתוך הדלת. החגורות בטיחות לא עבדו. טוב, הוא מגיע לחברת השכרה, והם קולטים כבר שהרכב, שהחלון שם שבור, אז המנהל בא לצעוק, האחראי בא לתקוף אותו. להגיד לו, אז הוא מיד אמר לתקוף אותו תחילה. אמר לו, איך אתה לא מתבייש, כזה רכב אתם נותנים לי? אז ברגע שאתה תוקף ראשון, אתה יוצא ידך לעליונה. ואמרו בי אדוני, הם באו בלשון תחינה ואומרים לו, ירדנו, וכי פעמיים ירדנו למצרים, פעם אחת ירדנו. הם גם ירדנו, זה לשון ירדנו מגדולתנו. בתחילה בהגנה, בדרך כלל לא גונב בפעם הראשונה. זאת אומרת, אנחנו ירדנו רק פעם אחת למצרים, עכשיו זה הפעם השנייה, אבל גנב אף פעם לא גונב בפעם הראשונה, בהתחלה הוא מראה שהוא בסדר וזה, ואחרי זה הוא בפעמים הבאות הוא גונב. אבל על הפעם הראשונה לגנוב, הוא כבר לא יבוא לפעם השנייה. ויש מפרשים בתחילה, הכוונה בתחילת הרעב. כלומר, אנחנו עשירים, אנחנו לא צריכים את הכסף שלך. אנחנו באנו פה בשביל סיבות אחרות, אבל אנחנו לא באנו לגנוב אותך. לשבור אוכל. באנו לשבור אוכל, כלומר, זה החיים שלנו תלויים באוכל, אז אנחנו לא נגנוב, לא נסכן את עצמנו במקום שאנחנו עלולים למות ברעב. כשיש לנו אוכל ביתר, למה שנגנוב באיסור? כי באנו אל המלון, כלומר, כשהתרחקנו והגענו למלון, ונפתחה את המתחותינו, למרות שזה רק בנימין פתח רק לוי פתח את השק שלו, אבל דיברו על ההתחלה, על מה שהיה בהתחלה. יש מפרשים שמלון הכוונה לבית שלהם, שאז כולם פתחו את המתחות שלהם, כמו שדיברנו בשיעור הקודם.
אנחנו פותחים את זה בתום לב, והנה כסף יש בפי המתחתו. אז אומנם זה לא היה בפי המתחתם, זה היה רק בפי המתחת בנימין, או לוי, לפי הדעות השונות, אבל מכל מקום, הם שינו שהוא לא יגיד שהחביאו את זה למטה, אז אמרו, מצאנו את זה למעלה. כספנו במשקלו, זה ודאי הכסף שאנחנו הבאנו, זה לא כסף שהוחלף, ונשב אותו בידינו. כלומר, הנה זה אחוז בידינו, באנו להחזיר את הכסף. בכסף אחר הורדנו בידינו, יש בו אוכל, לא ידענו מי שם כספנו באמתחותינו. הם רמזים לו, כנראה זה אתה שמת את הכסף. ויאמר שלום לכם, שאומר להם שלום לכם, אל תיראו, אלוהיכם ואלוהי אביכם, נתן לכם מטמון באמתחותיכם. מה הוא מזכיר להם אלוהי אביכם? הוא אומר, זה הזכות שלכם, הזכות של אבותיכם, זה הזכות שעמדה לכם שקיבלתם מטמון. כספיכם בא אליי. ויוצא עליהם את שמעון, הוא הוציא עליהם את שמעון לא מהמאסר, כי כבר שמעון לא היה במאסר, אלא מאיפה ששמעון היה, מאותו חדר, והוא הוציא אותו כבר לפני שהם נכנסו לבית, להראות להם שהוא לא מתכוון לאסור אותם. הנה, שמעון כבר בחוץ, אז גם אתכם אני לא מתכונן לאסור, וגם שמעון יספר להם שהכל היה בסדר, ולא יעשו להם שום דבר רע. ויבא האיש את האנשים בית יוסף, וייתן מים בעצמו, הוא מביא מים, וירחצו רגליהם, וייתן מספוא לחמוריהם, הוא בעצמו מביא את המספוא לחמורים שלהם, למרות שמנשה היה, כן, בוא תחשוב, את החתן של נשיא ארצות הברית, מגיש אוכל, מנצר בסעודה, זה לא מכובד, או לתת אוכל לדוגלי לכלב של ראש הממשלה שבא לבקר, זה לא מכובד. אז למה המנשה עושה את זה בעצמו? הוא רוצה לראות להם, הנה, את החביבות שלהם, שהנה, אני מכבד אתכם, אני אפילו נותן מספוא לחמורים שלכם, אני לא באתי לריב איתכם. והכינו את המנחה, הם הביאו הרי מנחה, יעקב אמר הם תיקחו מנחה למצרים, אז הם מביאים את המנחה, עורכים את זה בכלים נעים, עד ביוסף בצהריים, כי שם יוכלו לאחם, הם שמעו מאנשי הבית, שאמרו לאכול שמה את ארוחת הצהריים. ויבוא יוסף הביתה, יוסף מגיע מהפרוזדור של החדר הפנימי, הוא מגיע לטרקלין, נכנס לסלון, והביאו לו את המנחה אשר בידם. כולם מחזים במנחה, מגישים לו את זה יחד הביתה, וישתחוו לו ארצה, ואז הם משתחווים לו כולם. פה מתקיים החלום השני של הכוכבים. וישאל להם לשלום, ויאמר השלום אביכם הזקן אשר אמרתם, יעקב אביכם והזקן, כלומר יצחק הוא מתכוון, עודנו חי, הרי יש לו, האם יש לו חיות, האם יש לו שמחה, אם יש לו שמחה יש לו חיות, יש לו, במילא יש לו גם נבואה, הוא יכול להתנבאות, מה קורה איתי? הוא רוצה לדעת אם אבא שלו גם יוכל לרדת למצרים. ואמרו שלום לעבדך לאבינו עודנו חי. הם לא אמרו לאבינו הזקן, הם לא הזכירו את יצחק, רק יעקב, כי כבר יצחק נפטר. היה לנו שיעור שדיברנו מזמן על פטירת יצחק, כי התורה סיימה עם פטירת יצחק כבר קודם, למרות שיצחק נפטר באותה תקופה. ויקדו וישתחוו. מה זה קידה? קידה זה כפיפת הראש לארץ, כלומר עומדים עם רגליים על הארץ, ומכופפים את כל הגוף בצורה כזאת ישרה. הגמרא מספרת אומרת שזה דבר שהוא מאוד קשה לעשות את זה, אחד המוראים עשה את זה והוא הצטלע מזה, הוא נהיה צולע. קידה זה דבר שהיו עושים אותו ככה, וישתחוו. השתחווה זה פישוט ידיים ורגליים, והכוונה שלהם הייתה להשם יתברך. יש מפרשים שבגלל שהוא הזכיר את אביהם, אז הם השתחוו לכבוד אביהם, וגם לכבודו על זה שהוא שאל בשלומם. וישא עיניו, אז יוסף מרים את העיניים, מחפש את בנימין, וירא בנימין אחיו בן אמו. ויאמר, אומר את זה בהלצה, אז זה אחיכם הקטון אשר אמרתם אליי? למה הוא אומר להם בהלצה? כי בנימין כבר היה בן 40. יוסף הכיר אותו שהוא היה ילד קטן, היום כבר בנימין בן 40, זקן, זה אומר, זה האח הקטן, זה לא אח קטן. טוב, ויאמר, הוא רוצה להראות שהוא לא מטיל בו עין הרע, כאילו אמרתם שהוא קטן והנה הוא גדול, זה כאילו עין הרע. אז הוא אומר להם, הוא מברך אותו, אלוהים יוחנך בני, יתמיד לך את החן בפני כל אחיך, ויש מפרשים שהוא גם התכוון לרמז שהקדוש ברוך הוא יעשה חנייה בחלקך, כלומר המקדש ייבנה בחלקך. ואז הוא שואל את בנימין, תגיד לי, יש לך ילדים? מה השמות שלהם? אומר לו בנימין, כן, יש לי 10 בנים. קראתי להם שמות 5 על שם המעלות שלך, לא שלך, כלומר של אחי יוסף, ו5 על שם הצרות של יוסף. איזה שמות היה להם? אז שמות קצת מוזרים, אבל ככה הוא קרא לבנים שלו. לאחד הוא קרא בלה, כלומר שעל יוסף שנבלה בין האומות, בכר שהיה בכור לאמו, אשבל ששבעו אל, גרה שגר באכסניות, נעמן שהיה נעים ביותר, אחי שהוא היה אח שלי, ראש והיה ראשי, יש לנו שזה הכוונה סוג של סבמר שנקרא ראש, מופים
שהייתי לומד תורה מפיו, ויש אומרים שלמד תורה מפי אביו, וחופים שנתחפה, כלומר שהוא נתכסה, ולא ראה בחופתי, ואני לא ראיתי בחופתו, יש מפרשים שהיה יפה ביותר, וארד, מה זה ארד? שירד לבין האומות, ויש אומרים שהכוונה היא פניו דומים לוורד, יש מפרשים שזה מה שיעקב אמר, כי ירד אל בני אבל שאולה. וארד זה גם יכול להתפרש כשמעשיו היו הדורים, ויש בזה עוד כל מיני פירושים בשמות. ויאמר יוסף כי נחמרו רחמיו אל אחיו, יוסף מצטער על כך שהוא לא מתגלה לבנימין, והוא מצער אותו, ויבקש לבכות. איך עובד הבכי? איך עובד הבכי? הלב מרגיש, יש לו איזשהו הרגשה, יש הורמונים שמחממים את הלב, הלב מתחמם מהצער או מההתרגשות, בכל סיבה כזאת, ונשלחים עדים למוח. משם, מהמוח, העדים האלה זולגים ויוצאים כדמעות. ויבוא החדרה, אז יוסף נכנס לחדר ששם הוא היה ישן, ויבק שם, הוא בוכה שם על הצער של אבא שלו ושל אח שלו. וירחץ פניו, אז הוא אחרי זה שוטף פנים שלא ידעו שהוא בכה, ויצא ויתאפק, הוא מתאפק מלבכות, ואומר שימו לחם. וישימו לו לבדו, ולהם לבדם. אז הם שמים לו שולחן לבד, דרך כבוד, וגם להם לבדם, שלא ירום ליבם, שהם אוכלים עם המלך, שמו להם לבד, וזה היה מידה כנגד מידה, בגלל שהם עזבו אותו לבד בבור. וגם הוא לא רצה שהם ירגישו שהוא עברי, אם יאכלו איתו ביחד, יכולים לשים לב שהוא עברי, ואת זה עדיין הוא רצה להסתיר. המצרים האוכלים איתו לבדם. לא עם יוסף, למה? כי יוסף נשמר לא לאכול עם הגויים. ולא עם האחים, כי לא יאכלו למצרים לאכול את העברים. אז המצרים גם לא אכלו עם האחים, כי לא יאכלו המצרים לאכול עם בני אברהם. לחם, כי תועבה היא למצרים. המצרים היו גסי רוח והיו שונאים את העברים. למה? כי העברים היו אוכלים בשר, היו אוכלים כבש, וזה היה האליל של מצרים. הם האמינו שיש כוחות מיסטיים בכבשים, ולכן הם לא היו אוכלים אותם. ויש מפרשים שבכלל המצרים זה לא הכוונה למצרים אחרים. הכוונה היא לאסנת ואשת יוסף ולמנשה, מנשה ואפרים, הבנים שלו, המשפחה שלו, היו אוכלים בנפרד. כך היה כנראה ההנהגה של המלכות. יוסף לוקח את הגביע שלו, היה לו גביע כסף משובט ביהלומים, הוא מקיש בו ואומר כיצד ישבו לפי תולדותם. וישבו לפניו הבכור כבכורתו, והצעיר כצעירתו. הבכור מהם, לפי הרי היה להם 40 אמהות, לאה ורחל וזלפה ובילה. אז הוא סידר אותם לפי הסדר הזה, בכור לאמו, ואז לפי הסדר הזה. ואז הוא אומר ככה, בנימין גדל בלא אם, גם לי לא היה אימא, אז הוא יושב איתי. ויתמהו האנשים איש אל אחיו, שמעון תמה ללוי, אומר לו מה זה? איך הוא יודע? למה? כולם היו נראים בני אותו גיל פחות או יותר, שהרי כולם נולדו בתוך 7 שנים. ואיך בהקשה בכוס הוא מבין מה הגיל של כל אחד. ועוד הם תמהו למה יוסף לא אוכל עם המצרים. ויש אומרים שהכוונה היא שהמצרים הם תמהו איש אל אחיו, למה האחים האלה זכו לכבוד הזה. הם לא יודעים שזה האחים של יוסף, למה האנשים העברים האלה זכו לכזה כבוד. וישא מסעות מאת פניו עליהם. יוסף לוקח מסעות, כלומר מנות מהשולחן שלו, שולח להם על ידי אחר. היו מביאים את המנות לפני יוסף, הוא מסתכל, ואז הוא נותן את זה הלאה. ושומעים שהיה הכבוד של המלכים בזמנם לחלק מהשיריים של הסעודה, כמו שהיום האדמו"רים נוהגים לחלק שיריים, לא הכוונה את העצמות שנשאר להם בצלחת. והנה לפניו איזה מגש ענק מלא עוגות, פירות, לא משנה, הוא אוכל ביס קטן, כל השאר זה נחשב שיריים. אז ככה היה המנהג של המלך לחלק מהשיריים שלו, זה היה כבוד. אז הוא מחלק את זה לאחים, ואז הם מבינים שהוא מתפייס איתם על מה שהוא חשד בהם לחינם. והוא רוצה גם לפייס בנימין, שהוא הטריח להביא אותו למצרים. ותראה מסעת בנימין ממסעות כולם 5 עדות. לבנימין הוא נתן מנה יותר גדולה, למה הוא לקח מהמנה שלו ומהמנה של שתי הבנים שלו ושל אשתו, סך הכל 5 מנות הוא נתן לבנימין. לא הכוונה 5 מנות של 250 שקל, לא בנימין לא הגרגרן, הכוונה היא קצת תוספת קטנה על המנה שהוא נתן לו. הוא רצה להבחין האם האחים מקנים בו או לא. וישתו וישכרו, כלומר הם שתו וישתכרו, כלומר התבשמו, לא שכרות של עיבוד הדעת, עמו. כלומר מיום שהם מכרו את יוסף הם לא שתו יין, ועכשיו הם שתו בגלל שאימת המלכות אז הם שתו יין. יש מפרשים שהם לא רצו, אם הם לא ישתו, אז הוא יגיד, אתם מפחדים להשתכר בשביל לא לגלות שאתם מרגלים.
אז הם אמרו, אנחנו חייבים לשתות בשביל לפני דרכי שלום. וגם רצו להודות להשם שהציל אותם מהחשד, שחשד בהם כמרגלים. ויש מפרשים שכל מה שהם פרשו מהיין, כי הם הבינו שאולי יש בהם איזשהו הרגש של קינה, אולי יש בהם בדקות נטייה לקינה. אז כשיוסף הוסיף לבנימין על המנה שלו, והם ראו שבכלל אין להם שום רגש, כן, אנשים יכולים להגיד, אני לא קנאי, מה פתאום, אני קינאתי ממישהו, לא קינאתי בחיים שלי. אבל כשהוא נוסע ברכב, הוא רואה לידו רכב יותר, הוא נוסע עם איזה סוסית, הוא רואה איזה טסלה, וואלה, זה מאיפה יש לו כסף? בטח הוא לקח הלוואות, למה אתה מקנא? למה אתה מקנא? מה אכפת לך שיש ליהודי רכב טוב? תשמח. אדם צריך לשמוח, טוב העין הוא יבורך, אדם שמח במה שטוב לשני. וואי, איזה בית, איזה תוספת הוא בנה פה, אנשים מתפעלים בזה. תשמח, טוב לשני, ברוך השם, הרחיב את דירתו, הרחיב את נכסיו, הרחיב את משפחתו, ברוך השם, תודה להשם, תשמח במה שיש לו. טוב עין הוא יבורך, מישהו טוב עין, הקדוש ברוך הוא מברך אותו גם כן. אז לפעמים בן אדם הוא קנה, הוא לא יודע שהוא קנה, יש בו איזשהו רגש. עכשיו אצל השבטים שבו קדושי עליון, הם היו גדולי ישראל, זאת אומרת, הם קדושים, אנחנו אין לנו גם תפיסה בקדושה וברור מהמעלה שלהם, אבל הם הבינו שאולי בדקי דקות יש להם איזושהי נטייה לקינה, וכשהם ראו שבנימין קיבל מנה יותר מהם, והם בכלל לא עולה לדעתם שום רגש של קינה, אז הם הבינו שהם תיקנו את הנטייה הזאת שהייתה להם, ולכן הם יכלו עכשיו לשתות יין. טוב, עכשיו למה יוסף הביא להם את היין? יוסף מביא להם יין בשביל לומר להם שבנימין, הרי הוא תכנן להחביא את הגביע בשק של בנימין, כמו שנראה בהמשך. אז הוא אמר, אני אביא להם יין, ואז נתפוס את בנימין, ואז נגיד להם שהוא היה שיקור, ולכן הוא גנב את הגביע. ואז אני אוכל לקחת אותו לעבד, כי אם הוא באמת גנב, לא משכרות, אז איך אני מכניס גנב לביתי? איך אתה לוקח אותו לעבד אם הוא גנב? אז צריך להוכיח להם שזה רק משכרות, ולכן אני יכול לקחת אותו כעבד. טוב, בשיעור הבא בעזרת השם נספר על הגביע שהיה באמתחת בנימין, איך שיוסף לקח אותו לעבד. אחר כך בעזרת השם נספר על המפגש של יהודה ויוסף, על המלחמה שכמעט קרתה במצרים, שיעורים מאוד מעניינים, מאוד מרתק. יישר כוח לכולם.